אוקיי, בסדר. תסמנו לי בזום מי שפעם ראשונה. אם אני צריך... אז כאילו, כולם כבר היו... אוקיי. אוקיי, אז שתי מילים. איך זה מתנהל? אז אני נותן בעיות קצרות שאתם פותרים וכותבים בדף ובעט ומעלים את התמונות לקבוצת הוואטסאפ שלנו, ואני מתייחס לפתרונות שלכם, מה שיש לי להגיד עליהם. זה לא סתם בעיות, אלה בעיות שמביאות אותנו בסופו של דבר לפתרון של השאלה. אז ככה אנחנו מתקדמים. אז יש הרבה עבודה שלכם גם, כן? זהו נראה לי. נתחיל. אז בתור וורם-אפ, כן, ברור, ואני מאוד מציע לעשות את זה, לנסות לכתוב, כי זה תרגול למבחן מצוין לפי דעתי, כן, כי בסופו של דבר כותבים במבחן בדף ובעט, אין מה לעשות. טוב, אז אנחנו נתחיל מתרגיל פשוט. תכתבו לי פונקציה, זה וורם-אפ כזה של שורה אחת, שמקבלת שני מספרים ומחזירה ממוצע שלהם, average of two numbers. עומר, רק תוריד יד בבקשה, אם אני כל הזמן חושב שאתה שואל משהו. תודה. אז אוקיי, right function calculates average of two numbers. אז אני מחכה, בואו אני שם 2 דקות ואני מחכה לתמונות שלכם בקבוצה שלנו. גל, אני שם אותך במיוט, בסדר? גם פה אני אשים. אוקיי. יואב, לא אמרתי את זה, אבל אני רוצה פתרון באינטג'רים. אוקיי, בסדר. זה יואב כתב. רגע, הפתרון בדאבלים, מה השם? היית אצלי, אבל אני לא זוכר את השם שלך. דור. דור, כי רשמתי אוקיי. או באינט או בדאבל, זה לא עיקר הכוונה, כאילו. כן, אנחנו הולכים להתעסק באינדקסים הרבה בשאלה הזאת. אז בגלל זה אני מבקש באינטג'רים. אוקיי, יואב, אני מאוד מציע לכתוב את זה בדף ובעט, כי זה גם, אתה מתרגל גם לקראת מבחן. כן, אני יודע, אני נאלץ עכשיו לעשות במחשב. טוב, אם זה מה שאתה יכול, כן, בסדר. אוקיי, בואו נראה את זה, בואו נגיד פתרון הזה, אני כן אעלה. לא ראיתי, אוקיי, בסדר, זה פתרון, זה באמת לא מסובך במיוחד. מה שכן אנחנו חייבים לזכור פה, שאנחנו נמצאים באינטג'רים, נכון? אז אם אני מעביר לכאן, זה פתרון של... מריצו, כן, אתה כבר ראית ואני זוכר שלא ידעתי, אז הבאתי את זה, כן, אוקיי. אז מריצו, אם אני מעביר לכאן 3 ו-4, אז מה אני אקבל בסוף? בתור תוצאה? 3. 3, נכון? וזה, אני רוצה שתשימו לב לזה שאנחנו באינטג'רים, ואז בעצם אנחנו גם נשארים באינטג'רים. אז פעולה הזאת, כשמחלקים ב-2 ומחלקים מספר
אי זוגי, אז אנחנו בעצם זורקים את 0.5, כן? אז אנחנו תמיד מקבלים פה מספר שלם. וזה תמיד כאילו כלפי מטה. זאת אומרת, לא כלפי מטה, פשוט זורקים את השערית. אוקיי, בסדר. עומר, רק תנסה להעלות תמונות ככה שאני לא אצטרך לשבור ראש, בסדר? אז יהיה לי יותר קל להגיד את זה מיד, מה שאני רואה. בסדר, אבל זה נראה לי לגמרי נכון. שנייה. אוקיי, זה כנראה מישהו לחץ בטעות, אוקיי. טוב, אז בואו נתקדם. עכשיו, הרי זה שאלה שלנו היא בחיפוש בינארי מן הסתם, אתם בטח יודעים את זה. אז בואו תכתבו לי פונקציה שמחפשת אלמנט בסורטד אריי ומחזירה את האינדקס שלו. אז עוד פעם, זו פונקציה סטנדרטית לחלוטין וכדאי לכם לדעת לכתוב את זה באוטומט. אז בואו תכתבו, בואו נשים 2 דקות, תנסו לכתוב את זה. אני מנסה למצוא כאילו, מה אני מנסה למצוא במערך? פונקציה שמקבלת מערך, מספר, ומנסה למצוא אותו. אם היא מוצאת אותו, אז מחזירה אינדקס שלו. אם היא לא מוצאת, אז מחזירה מינוס 1. משהו סטנדרטי לחלוטין. עניתי לך? כן, תודה. תסמנו לי בזום אם מישהו כן מתכוון לשלוח עוד מעט פתרון, אז אני אחכה טיפה. אני מתכוון לשלוח, רק שאלה בסיסית, המערך ממוין? כן, מן הסתם, אם אנחנו מדברים על binary search, אז אם זה לא מעוין, אתה לא יכול להשתמש בו, אוקיי? סבבה.
אוקיי, אז מי שרוצה, מי שישלח פתרון, תשלחו, אני אתייחס אליו כשאתם עובדים על תרגיל הבא, אוקיי? אז בואו נתקדם בינתיים. אז הנה אני מעלה על המסך find index, משהו סטנדרטי לחלוטין. דרך אגב, אני הקלדתי את זה בעצמי, לא לקחתי את זה מאיפשהו, אז אני לא חד משמעית סגור שקוד הזה מעולה מבחינת כל הסיבות, מבחינת כל הדברים. אבל מה שאני רוצה לשאול אתכם, אז קודם כל, ברור, יש לי left ו-right, הם מתקדמים לקראת אחד את השני, אז אנחנו מחשבים את ה-middle, אנחנו עושים left פלוס right לחלק לשתיים, אז אנחנו בודקים האם זה שווה, אם מצאנו, אז מחזירים את האינדקס, ואם לא מצאנו, אז אנחנו צריכים להבין האם לקדם את left או האם לקדם את right, ומחזירים מינוס אחד אם לא מצאנו שום דבר. עכשיו, שאלה שלי, למה בעצם אני מוסיף פה פלוס אחד? יכול להיות שאני חייב להוסיף פה גם מינוס אחד לעשות פה, אבל עוד פעם, זה לא קוד שאמור לגמרי לעבוד, זה יותר חשוב לי תבנית של זה. תבנית זה תמיד ככה תראה. אז למה זה בעצם יש פה פלוס אחד? מישהו רוצה לענות לי? כי כבר כאילו החשבת את המספר הזה. מה זאת אומרת, הקשבתי את המספרים? למה אתה מתכוון? כי זה לא יכול להיות המספר הזה, אתה מתקדם אחד. אוקיי. זה הצד השני. אז נראה לי פשוט זה מקרה בדיוק. אני חושב... שלשלוח לך נגיד שני מספרים אחרונים, ואז זה תמיד ילך לנמוך יותר, אז צריך כאילו בסופו של דבר גם להגיע יותר גבוה, אם תעשה את הממוצע ביניהם. רק כדי שהווייל ייעצר מתישהו, שהם יגיעו לאותו מספר. נכון, השתי תשובות נכונות. התשובה הראשונה, אני לא זוכר כבר מי דיבר, היא לא מדויקת, היא לא בכיוון. כי אני חייב פה את הפלוס אחד הזה, כי left ו-right לא ירצו בסופו של דבר להתכנס כשאנחנו נדבר נגיד על אינדקס 3 ו-4. אז 3 ו-4, כאן אנחנו כל פעם נקבל 3. אנחנו כאילו, אין לנו אינדקס באמצע. אז left כן, זה מה ו-right, שאמרתי. בהתחלה אמרת את זה, אני שמעתי מישהו ראשון שאמר, לא, מישהו לפניך אני חושב שאמר שבגלל שאני כבר עברתי על זה, אז אני יכול להתקדם, אבל זה לא מדויק. פה פלוס אחד זה בשביל להכניס אותם אחד לשני, כן? זאת אומרת, אני גם, הפלוס אחד הזה, האמת שאני חושב שהתשובה הראשונה היא גם בסדר, כנראה היא גם טובה. כי הרי כבר בדקתי את זה, אז אני יכול לעשות פלוס אחד, יכול להיות שזה כן. אבל אני חושב, לפי דעתי, משמעות של זה יותר חשובה, כי אני רוצה לקרב את זה כשהם אחד על יד השני, והם לא רוצים להתקרב בנוסחה הזאת. אוקיי, בסדר, אז בואו נתקדם. עכשיו בואו נכתוב פונקציה שמבחינתי לוקחת שליש, או אפילו משליש עד לחצי של קובץ התרגיל. דרך אגב, שכחתי להגיד את זה, הבעיה הזאת היא מסובכת. היא ממש מסובכת, והיא מסובכת לא מבחינת קוד, היא מסובכת מבחינת אלגוריתם. הוא אלגוריתם, אני לקח לי הרבה זמן בשביל להבין אותו, ויש הרבה וידאוס ביוטיוב. זה הרי בעיה ידועה בליט קוד, רק ששם עוד טיפה מסובכת, שם הגדלים של מערכים הם יכולים להיות שונים, ואצלנו בממן גדלים של מערכים זה אותו גודל. זה קצת עוזר לנו. עכשיו, אז הפתרון של יוטיובים ושל גם יש וידאו שרץ, מישהו מסטודנטים עשה הדגמה יפה מה עושה, אבל לי זה לא עזר, אני לא יכולתי, הייתי צריך להמציא משהו בשביל לדעת איך אני מסביר את זה, אז זה פתרון שאני מציע. הוא יכול להיות שלא הכי טוב, אבל אני בטוח יודע להסביר אותו. עכשיו, אז רגע, מה אני אומר? אז פונקציה הבאה, מבחינתי, היא לוקחת לפחות שליש או אפילו יותר סיבוכיות של האלגוריתם שלנו, מממשת. אז בואו, לפני זה, אבל אני צריך לדבר על מה זה מידיאן. אוקיי. בואו נדבר
על מה זה מידיאן. אני רוצה להשתמש בזה. טוב, אצלי אחר כך. אוקיי. אז כאן 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 איברים. אתם יודעים, בואו נתחיל דווקא, לא מ-10, בואו נתחיל כמות אי-זוגית של איברים. אז כשיש לי כמות אי-זוגית של איברים, אז מידיאן שלי הוא כאן, נכון? אז הנה יש לי מימין יש לי בדיוק 4 איברים, וגם משמאל יש לי בדיוק 4 איברים, ואיבר האמצעי הוא המידיאן שלי, החציון, איך שהם קוראים לזה חציון. עכשיו, במקרה כזה, כשיש לי עוד איבר אחד, אז הם מגדירים את החציון כאן, נכון? הוא כאילו באמצע. אבל האמת שההגדרה הזאת של חציון היא הגדרה מתמטית, אנחנו לא יכולים להתנגד בה. אני רוצה לדבר לא על חציון בדרך כלל, אני רוצה לדבר על, בוא נקרא לו איבר אמצעי. הרי אני באינדקסים, אז אין לי אינדקס באמצע, אז לא עוזר לי כל כך ההגדרה של חציון. אז אני הרבה פעמים רוצה לדבר על איבר אמצעי, ואיבר אמצעי הוא לפעמים ב5, באמצע, כשיש כמות אי-זוגית של איברים, וכשיש כמות זוגית של איברים, זה בעצם אחד שמאלה טיפה. אז במצב כזה יש לי פה 5 איברים ופה 4, אוקיי? אז אני הרבה פעמים כשאומר חציון, אני אנסה להגיד איבר אמצעי, אבל בדרך רוב הסיכויים שאני מתכוון כל הזמן לדבר אמצעי, אפילו כשאני אומר חציון, אוקיי? אז ברור, ההבדל, אנחנו חייבים אותו, להבין את ההבדל הזה, אז אני מחדד אותו. אוקיי. אז עכשיו, ודרך אגב, אני גם משהו רוצה להגיד. אפילו שהם מגדירים את זה בתור חציון, בואו נראה את התשובה, את השאלה. אפילו שהם מגדירים את החציון ואומרים לנו למצוא אותו, אנחנו מגדירים אינטג'ר. אז בפועל אנחנו מגדירים איבר אמצעי, כמו שהגדרתי אותו, ולא חציון. אין לנו אפילו אפשרות להגדיר להם חציון אמיתי. אוקיי. אז עכשיו אני רוצה שתכתבו פונקציה שיש לה לוגיקה לא נחמדה, אני חושב. פונקציה הזאת נקראת median for, ופונקציה הזאת מקבלת 4 מספרים, זה לא מערך, זה פשוט 4 מספרים. אני כן יודע ש-A1 קטן מ-A2, ואני כן יודע ש-B1 קטן מ-B2, קטן שווה אם אתם רוצים. ואני רוצה לקבל מכאן חציון שלהם, כן? אז זה אינטג'ר, אז זה יהיה כאילו, כן, בואו נשתמש פה בחציון. אז פונקציה הזאת מחשבת חציון של 4 מספרים. אז אני נותן לכם כזה 3 דקות, אני מאוד מציע לנסות לעשות את זה. כי בעצם דרך זה אתם תתחילו באמת להבין מה קורה שם בשאלה הזאת. Okay? אני בינתיים מתייחס, הנה יש לי פה 2 פתרונות של binary search, שאני אתייחס אליהם, ושמתי לנו טיימינג. בואו נשים אפילו 4 דקות. זו פונקציה לא נחמדה. ST. כתוב לך גם בזום, אז ST, מה השם שלך, אם אפשר? השם סטס. סטס, אוקיי סטס. אז שלחת לי פתרון ואתה מחפש, לא בינארי, אתה מחפש כן, פשוט מעבר פשוט עובר במערך זה. אוקיי? בהתחלה זה לא אמר אפשר בשאלה חיפוש בינארי, אז כבר התחלתי לכתוב ככה, אבל בסדר. הבנתי אותך.
אז זאת אומרת, אחר כך הבנתי שזה אמור להיות חיפוש בינארי. כן. אוקיי, בסדר, אז אני מתייחס למה שכתבת. אז תראה, בפור שלך לא התחלת את I. אז זה טעות קומפילציה בגדול, אבל במבחן יכולים להוריד לך ניקוד על זה, אני חושב, כי בעצם זה מראה שלא כתבת פורים מספיק. כי זה אמור להיות באוטומט, כן? זאת אומרת... כן, סליחה. לא, פשוט אני לא רגיל לכתוב בדף, אז בדיוק בגלל זה טוב שכתבת, כן. אוקיי? אז בואו נראה מה for odd length עכשיו, פחות מ-length בסדר, I פלוס פלוס זה בסדר, כן, שאר זה בסדר, אז חוץ מאינציאליזציה זה בסדר. אוקיי, בואו נראה את הפתרון של השני ששלחו לי. אינטרנט, לנס, מינוס 1, שווה מין, אוקיי. בסדר, נראה לי שאימפלמנטציה של... עוד פעם, דור, כן. אז זה בסדר, רק תנסה, הריטורן האחרון שלך הוא יותר מדי זז ימינה, כן? אני חושב שכדאי לך לנסות לשים אותו טיפה יותר שמאלה. זה יקל על מי שבודק את זה. אבל חוץ מזה הכל בסדר נראה. אוקיי. עכשיו, יואב, שלחת לי מידיאן 4, זה יותר מדי פשוט לי. פשוט הנחתי את מה שאתה כתבת, ש-A1 קטן שווה מ-A2 ו-B1 קטן שווה מ-B2, אז כל מה שאני צריך לבדוק זה אם A1, A2 הם יותר נמוכים מ-B1, B2. זה מה שחשבתי. אוקיי, אז בוא, אני אעלה, אתה יודע מה, אני אעלה את הפתרון שלך דווקא על זה, כי מה שאתה אומר, זה נכון רק אם הם עוקבים, A2B1. אז עכשיו יואב, וגם בעצם לאחרים, אני נותן רמז לפתרון. תראו, אני כשהייתי צריך לפתור את זה, אני ציירתי לעצמי תמונה כזאת. לא, אני רוצה את זה להזיז. זה זז טיפה שנייה. אז אני יכול לחשוב על המקרים, כאילו שזה שני כל סוגי קטעים, כן? החפיפה, כן. אז כאן כנראה זה A2 ו-B1, נכון? מידיאן. במקרה כזה זה גם כנראה A2 ו-B1. אבל במקרה כזה זה כנראה B1 פלוס B2 לחלק ל-2. הבנתי. אז זה לא עונה על כל המצבים מה שכתבתי. כן, עונה לך על מצב אחד ויש לי פה 6, כן? אז כאן, אז תחשבו, אז תנסו עכשיו לחדד את רגע, זה לא עונה לי על מצב 5, מצב 6? יכול להיות. אני לא יודע להגיד לך בדיוק על מה זה עונה. אני בטוח שקוד שלך לא עובד. אז בהתחשבות לזה, אז בואו תנסו עוד פעם, בואו ננסה עוד 2 דקות, ואז מי שיעלה לפתרון, טוב, אני אתייחס אליו, ואז נתקדם. אבל תחשבו איך לממש את זה. ארבע מספרים מסודרים, או שרגע, לא הייתי פשוט מרוכז בשאלה. אז כתוב לך למעלה, find median for 4 numbers, A1 קטן שווה מ-A2, הנה אתה רואה פה, כתוב לך. ו-B1 קטן מ-B2. זה מה שאני יודע על 4 מספרים האלה.
מוריד את הפתרון. אוקיי, אז עוד פעם, אם מישהו מסיים את הפתרון, אז אני אשמח לקבל אותו בכל מקרה. אנחנו נתקדם. אז נראה לי שיש פה 4 איפים. בואו תראו, זה וזה נראה לי אותו דבר. זה שני מקרים האלה. האיף עצמו הוא טיפה יותר מסורבל, אבל נראה לי שזה 2 אותו דבר. זה בטח נפרד, זה גם נפרד, ונראה לי שגם שני אלה זה אותו דבר. אתם רואים? זה פה זה A1 ו-B2, ופה זה גם כן, A1 ב-2. אז נראה לי שבפתרון חייבים להיות 4 איפים לפחות. אז בואו נראה, אני מעלה פתרון שאצלי כתוב. אז יש לי 4 איפים, אני לא עובר עליהם, כן? זו לוגיקה שצריך פעם לחשוב על זה, לכתוב, אולי לכתוב כמה טסטים, אבל הכי חשוב שיש לי כרגע פונקציה median for. בואו תסתכלו על זה כזה חצי דקה, ואז נתקדם. אוקיי, בסדר. שורה הזאת אף פעם לא צריכים להגיע אליה, כן? בגלל זה כתבתי כזה 1 לחלק ל-0. אז אם נגיע, פשוט תוכנית תיפול, אבל כנראה האיפים האלה הם exhausted זה נקרא, כן? זאת אומרת, אפילו הייתי יכול להוריד את האיף הזה, אבל אני מעדיף לכתוב אותו בשביל שלמות של האלגוריתם כזה. שיותר ברור שאני באמת עובר על כל המצבים. טוב, בסדר, אז נתקדם. אז אם יש לי median 4, אז עכשיו בואו נעשה עוד תרגיל מחשבתי כזה. אז ככה, אמרנו יודעים מה, בואו אפילו נעשה ככה. או נוסיף פה עוד מספר. כן, בואו נוסיף פה עוד מספר, נגיד 11. בסדר, אז זה אמרנו המדיאן שלי, נכון? איבר האמצעי. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי. בוא נגיד, אני זורק סתם 2 מספרים, אני בוחר 2 מספרים בשביל להדגים את זה, סתם אקראי. אין משמעות כרגע לחיצים האדומים, אבל סתם בחרתי אקראי 2 חיצים אדומים. בשביל לסמן את זה, בשביל לסמן את 2 מספרים האלה, אוקיי? אז תגידו לי, אם אני מוריד ממערך 2 איברים שמאליים ו2 איברים ימניים, האם המדיאן שלי משתנה? לא. חד משמעית, נכון? כן.
האם זה נכון גם פה, אנחנו במקרה של מצב אי-זוגי, האם זה נכון גם כשמערך הוא אי-זוגי? בואו ניקח פה מתחת מערך אי-זוגי. סליחה, במקרה הראשון זה אי-זוגי, ואז במקרה השני, המדיאן, האיבר האמצעי זה פה, נכון? מידיאן, עוד פעם, הוא כאן איפשהו, האיבר האמצעי הוא כאן. האם גם במצב שיש כמות זוגית של איברים אני יכול... זה אף פעם זה לא משנה. לא משנה, אני יכול לזרוק מפה 3 וגם מפה 3, נכון? אבל אני חייב לזרוק אותה כמות, נכון? כן. אני לא יכול לזרוק מפה 2 ומפה 3. אז אם אני זורק מספרים מצד שמאל מצד ימין, אז אותה כמות לא משפיע לי על מידיאן. אוקיי? תגידו לי עכשיו, נגיד ואני כן בחרתי שני מספרים, אבל בחרתי אותם ככה. גם אקראי, אז זרקתי שני חיצים, נגיד ככה, כן? אוקיי, זרקתי שני חיצים ככה. אז את 4 ו-9 נגיד אני כן רוצה להשאיר, בטוח. את 4 ו-9 אני בטוח רוצה להשאיר. אז כמה איברים אני כרגע יכול לזרוק? 2. רק 2, נכון? פה אני לא יכול לזרוק את השלישי. אפילו אם אני רוצה, מכאן אני יכול לזרוק רק 2, אז גם מפה אני חייב לזרוק 2, כן? אפילו שבחרתי אתה רק יכול ב-4. להסביר שוב למה אתה מצביע על 4 ו-9? מה בעצם אני גם יכול להצביע ככה, זה סתם זה באקראי סתם זרקתי דוגמה. שני מספרים. אוקיי, חשבתי כן, כן, שיש משמעות. סתם אני זורק ככה, אז אם אני זרקתי ככה שני מספרים, אז מה אני יכול כרגע להוריד? עם 2 את 1 ו-8, ו-11. רק 1 ו-1, נכון? אני לא יכול, עם 2 אני משאיר, אז אני יכול לזרוק רק 1 ופה 1, אני לא יכול לזרוק יותר. אחרת המדיאן שלי נשבר. אז בשביל להשאיר את המדיאן, אני חייב תמיד לזרוק פה שני מספרים, אותו כמות של מספרים, אוקיי? בסדר. כאילו הרעיון זה שאנחנו צריכים לבדוק את הסוף וההתחלה של המהלך, לבדוק כמה איברים יש לנו? אתה מתקדם למימוש, בינתיים אני עוד לא שם. אני בינתיים עובד על אלגוריתם, אוקיי? וכרגע אפילו אני סתם זרקתי עובדה. אני זרקתי עובדה שאם אני מוריד 2 פה ו2 פה, המדיאן שלי לא משתנה. בסדר? חשוב לי בינתיים עוד לא לקפוץ למסקנות. אוקיי, אז אם זה ככה, אז בואו נדבר, הרי אנחנו כן מקבלים שני מערכים, נכון? אנחנו מקבלים שני מערכים, הנה קיבלנו שני מערכים, ואני יודע ששניהם ממוינים. אם הייתי ממיין אותם, אז יש לו מידיאן למערך הזה, נכון? יש לו איזשהו מידיאן שם. אבל עדיין אם אני אבחר, אם אני אזרוק, נגיד 2 הכי קטנים ו2 הכי גדולים, המדיאן שלי לא ייפגע, נכון? נכון. גם אם אני אזרוק, זאת אומרת, הנה, כאן אני יודע שזה שני אלה, כן? אז המדיאן שלי לא ייפגע. אז בואו נעשה דבר כזה. אז בואו נשים את זה נגיד, בואו נבחר נגיד את זה, ו6. זאת אומרת, בואו נבחר שני מידיאנים, בתור שני האיברים האלה. אתם אומרים, flip to vertical. כן, ככה, אוקיי. ככה הם יפים. אז בואו נבחר שני איברים האלה, 4 ו6. אז בעצם במערך ממוין זה יהיה שמאלי וזה יהיה ימני, נכון? אם אני מדמיין את זה, אם הייתי ממיין את שני מערכים האלה לתוך מערך ממוין אחד, אז זה בעצם היה שמאלי וזה ימני, נכון? כן. אז זה אומר שכאן אני יכול לזרוק את שני אלה, ואת שני אלה אני יכול לזרוק, נכון? ואם כאילו 6 ו4 היו הפוכים, אז הייתי צריך לזרוק אחרת את השניים שלפני 4 ואת השניים שאחרי 6? בואו נבדוק את זה, זו שאלה מצוינת, בואו נבדוק את זה. בואו נראה, ככה, נשים אותם ככה בצד,
מה יש לי פה זה? אז בוא ככה, אז אתה אומר, ואם זה היה ככה, להחליף את 6 ו-4 פשוט. כן, הנה, לא, אני פשוט מחליף 6. במקום ה-6 לכתוב 4, במקום ה-4 לכתוב 6. כן, אני רוצה ככה. אני אשבור סדר אז, אם אני סתם מחליף אותם. הם ממוינים, אז לא בטוח שהם... פה זה היה נשאר ממוין, אבל... לא, זה לא היה ממוין. אם הייתי כותב פה 4, אז סדר פה לא היה נשמר, אוקיי? אז אוקיי, אז במקרה כזה, אז זה בעצם ימני וזה שמאלי, נכון? כן, אם שני אלה היו ממוינים, אז בעצם זה הימני שלי וזה השמאלי שלי. אז את שני אלה אני יכול לזרוק. כן, אני מבין. פשוט לשאול מי מהאמצעים יותר גדול, ואז את מי שגדול מביניהם לזרוק את הגדולים ממנו, והקטן ביניהם לזרוק את הקטנים ממנו. אתה גם כן קופץ למימוש, אני לא רוצה לקפוץ למימוש עדיין, אני אומר, בוא נבין מי מהם שמאלי וימני, ואז משמאל אני יכול לזרוק ומימין אני יכול לזרוק. אני רוצה עדיין להישאר עם התמונה הזאת, אוקיי? אוקיי, עכשיו, אם עשיתי את זה, אמרתי שאני קודם כל חייב לזרוק 2, ואז חציון, שאני לא יודע איפה חציון נמצא, אבל מה שאני יודע שאם אני זורק 2 מפה ו2 מפה, חציון לא נפגע. נכון. ואחרי שזרקתי אותם, מה יש לי? יש לי 2 מערכים ממוינים, שאני צריך למצוא את החציון שלהם. אז עוד פעם, זה כאילו אותה בעיה כמו קודם. נראה לי שזה בדיוק בעיה כמו קודם. נראה לי שכן כבר יש לי כנראה פתרון. רגע, אבל סתם שאלה, זה לא יהיה רקורסיבי? אז קודם כל, יואב מציע שזה יהיה רקורסיבי, אז כביכול זה יכול להיות רקורסיבי, חד משמעי. דרך אגב, binary search ווייל וברקורסיה מאוד מאוד דומים. אז זה יכול להיות רקורסיבי, אבל אני תמיד יכול לכתוב רקורסיה בווייל. ואני עדיף לכתוב רקורסיה פה בווייל, בגלל שמבקשים ממני פתרון הכי יעיל. ואז רקורסיה זה O של N מבחינת מקום, ווייל זה O של 1 מבחינת מקום. מבחינת, אוקיי? אז רגע, אבל קפצנו קצת קדימה. אז עוד פעם, בואו תראו מה יש לי. אז אם יש לי 2 מערכים, בואו נראה, אתם יודעים מה? בואו, הנה יש לי עוד תמונה. יש לי עוד תמונה כזאת. ככה. אוקיי. וצבעים הייתי צריך לשנות פה, נכון. אני משנה צבעים כי... בואו נשים את זה אדום, אחרת זה מבלבל ואת אלה עוד לא ראינו, אז בואו נעשה אותם כחולים. הרי צבע אדום אצלנו תפוס בתור 2 איברים שלנו. אוקיי? אז אני לא... אז הנה יש לי 2 מערכים, ומה אני אומר? אני אומר דבר כזה. בואו נשים מידיאן, האיבר האמצעי, ואז במקרה כזה, זה שמאלי, זה ימני. אוקיי, זה שמאלי, זה ימני, אז אני יכול לזרוק את שני אלה ואת שני אלה. אוקיי, אז בואו נזרוק אותם. אז הנה, זרקתי אותם. זה left ו-right שלי, כן? אז בואו ככה נקדם אותם, ואת שני אלה. אז זה מיוקר. ככה וככה זה יותר יפה. אוקיי. עכשיו קיבלתי אותה בעיה. יש לי עכשיו 2 מערכים ממוינים, שני אלה, ואני רוצה למצוא את המדיאן שלהם. אוקיי, אז בסדר, אז בואו נעשה דבר כזה. אז אני שם את האיבר האמצעי, הנה האיבר האמצעי של שניהם, ועכשיו אני מנסה להבין מי מהם left, מי מהם right. זה left, נכון? וזה right. אם זה left זה right, אז אני יכול לזרוק את 12 ו-38. אוקיי, אז מה זאת אומרת אני זורק 12 ו-38? אני זורק את זה ככה, וככה.
אוקיי? ועכשיו האלגוריתם שלי כבר לא יעבוד, כי אם אני מחשב פה חציון או איבר מאמצעי, אני אשאר פה ב-13, וזה לא טוב לי. למה? כי אפילו אם אני שם את זה ב-15, מכאן, משמאל, אין לי מה להוריד, אין לי פה, זה איבר ראשון, אז אני לא יכול לא לפגוע במדיאן ולהוריד משהו. אוקיי? אתה יכול להסביר שוב אתה אמרת שהאלגוריתם לא יעבוד שוב. אתה יכול להסביר שוב את השאלה שהאלגוריתם שואל? האמת שאני עוד לא אמרתי, אני פשוט משחק עם מספרים. סבבה. אני כאילו המטרה אני היא להגיע ל4 מרכזיים, ואז לעשות להם את החציון, בפונקציה שכתבנו? לא, המטרה היא למצוא חציון כאן. זאת המטרה, למצוא חציון בשני מערכים האלה. כן, אבל המטרה היא כל פעם להקטין את הבעיה, שיהיה לי left ו-right צמודים במערך אחד, left ו-right צמודים במערך שני, ובין ארבעתם לעשות... אני בתוקף מתנגד להגדרה שלך שבעיה היא, זה לא, אני כרגע מנסה לחשוב, הבעיה שלי למצוא את חציון בשני מערכים האלה. כשאתה משתמש במילת בעיה, בעצם אתה מתכוון למילת מימוש. אוקיי? אוקיי. אתה מבין למה אני מדבר. ואז אני כרגע, אז הבעיה שלי, אני רוצה למצוא חציון של שני אלה. אוקיי? סבבה, אז כן. עכשיו, אוקיי? אז אם יש לי מצב כזה, אז אני כבר לא יודע להשתמש באותו טריק שעשיתי לפני זה, אבל הגעתי למצב שיש לי 4 מספרים, נכון? רק 4. ואז בעצם בשביל למצוא את החציון של 4 אלה, יש לי מימוש שכתבנו. אתה רואה יואב, אני כן אומר מה שאתה אומר, אבל בסדר הפוך. אני כל פעם מתרכז במה אני רוצה לעשות, ואז להשתמש במה יש לי. סבבה, מבין. אוקיי, אז אם הגעתי למצב שיש לי 4, אז אני מסודר. גם דרך אגב, אם הגעתי במקרה למצב כזה, אז אני גם מסודר, נכון? אני לא יודע אם אני יכול להגיע לכאן, אבל כנראה, אם מעבירים לי נגיד 2 מערכים בגודל אחד, אז אני אהיה במצב כזה. אבל גם אני מסודר, אז לא בעיה, אני אדע להחזיר ממוצע שלהם בשני מספרים. אז עוד פעם, אז אם הגעתי למצב שיש לי 2 במערך, כל מערך יש איבר אחד, או בכל מערך יש לי 2 איברים, אז אני מסודר, יש לי פתרון. ונראה לי, כרגע אני רואה איך אני מגיע תמיד למצב כזה. אז עוד פעם, בואו נראה במשהו יותר מסובך. בואו נראה משהו יותר מסובך. נראה את זה כאן. בואו נגדיל אותו קצת. כן. נגדיל אותו קצת וניקח את המצביעים שלי. הנה יש לי פה מצביעים. הנה יש לי פה מצביעים, ובואו נסדר את זה טיפה. אוקיי, בסדר. אז אם יש לי מערך כזה, אז בואו נתחיל אותו. בואו נתחיל את ה-left ו-right שלי. הנה, אני מתחיל את ה-left ו-right שלי, ככה. ואני מתחיל את ה-left ו-right שלי פה, אוקיי. ועכשיו אני אומר שאני חייב למצוא איבר אמצעי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. אוקיי, אז אני כאן, נכון? זה האיבר אמצעי, חציון. אוקיי. אז עכשיו בואו נראה, זה שמאלי, זה ימני. אוקיי, אז אני יכול להוריד את אלה ואת אלה. בסדר, אז אני מוריד את אלה ואני מוריד את אלה. אוקיי. עכשיו אנחנו עושים איטרציה נוספת. אז איבר האמצעי זה כאן, ואיבר האמצעי הוא פה, נכון? עכשיו כן. תראו, זה שמאלי, לא, זה ימני. זה ימני, נכון? זה שמאלי. אבל במקרה כזה, אני יכול להוריד רק איבר אחד נראה לי. אני לא יכול להוריד את שני אלה, נכון?
כאן יש לי רק דבר אחד, אמרנו שאנחנו תמיד מורידים אותה כמות איברים משמאל ומימין, אחרת אנחנו פוגעים בחציון. אמיתי, בחציון האמיתי שאנחנו מחפשים אותו. אז במקרה כזה אני כן מבין שזה ימני, זה שמאלי, אבל פה אני יכול להוריד רק אחד. אז הנה, אני מוריד אחד. ומכאן אני מוריד אחד. דרך אגב, בואו נחשוב אם זה יכול להיות שהייתי מגיע למצב כזה. שמימין, מכאן אני מוריד אחד. מ-R אני מוריד אחד. נראה לי שלזה אני אף פעם לא אגיע למצב כזה, נכון? למה בעצם לא הגעתי לאמצע? אתם זוכרים, התחלנו מזה, שאין לי אינדקס באמצע. אז אם יש לי כמות זוגית שנשארה, אז יהיה לי מצב שתמיד משמאל יש פחות איברים באחד בימין, נכון? בגלל מצד הזה. שהממוצע מעוגל כלפי מטה, כאילו אין שברים שלמים. כן, הממוצע תמיד מעוגל, התחלנו מזה, אז בגלל זה, זה המצב תמיד שיהיה. אבל כן, אני צריך להוריד רק אחד, מפה ומפה. אז בואו נראה, אז הנה אני מוריד אחד, אני מוריד אחד, ואז עוד פעם, אז איטרציה נוספת. איטרציה נוספת, בואו נחשב את האמצעי ביניהם. זה אמצעי ביניהם נשאר, ואז מי מהם... נראה יורדת, לא נכון. כן, חזרת את זה לסיטואציה לא נכונה. הורדת את ה-1 ואת ה-5, היית נראה לי אמור להוריד את ה-2 ואת ה-11. נכון. שנייה, בואו נחזור. הייתי כאן, נכון? נכון, תודה. תודה. תודה, הרי עוד פעם, אני אומר את זה לעצמי, זה שמאלי וזה ימני, אז אני מוריד את משמאל, ככה, אחד, וכאן. עכשיו זה נכון? כן. כן. אוקיי, אז האיטרציה נוספת, M נשאר, 1 נשאר, M2 הולך לפה. עכשיו בואו נראה, זה שמאלי, נכון? זה ימני. זה שמאלי, זה ימני, זאת אומרת, אני מזיז את זה לפה, מוריד אחד רק, נכון? אני מוריד אחד, ופה אני מוריד את זה. זה מקרה קצה שלי, נכון? זהו. איטרציה נוספת, אני בודק שזה אני במקרה קצה, אז יש לי מדיאן 4. הפונקציה מדיאן 4 עוזרת לי פה תמיד. איזה מספרים אני שולח למדיאן 4? 1 ו-5 ו-4 ו-5. אוקיי, אז נראה לי עכשיו שכן יש לי אלגוריתם שאני יכול לממש אותו. הוא נראה כבר מאוד אלגוריתמי כזה, נכון? יש לי איטרציות, אז כאילו אני ווילד, בכל איטרציה אני יודע מה אני עושה. אני מחפש את הדבר האמצעי במערך הראשון, דבר האמצעי במערך השני, אחר כך אני מבין מי מהם ימין ושמאל, ואז אני יודע כמה אפשר להוריד מצד שמאל ומצד ימין, ואז אני הולך לאיטרציה הבאה. יש לי שאלה. כן. כאילו בעצם מה שאתה מנסה לעשות באלגוריתם הזה, ואני לא מדבר על מימוש, אני מדבר על החשיבה. אתה בעצם מנסה למצוא את ארבעת המספרים שהכי קרובים לחציון? כאילו אם המערך היה ממוין, כל שני המערכים היו ממוזגים וממוינים, היית מגיע לארבעה מספרים שהם הכי קרובים לחציון? זה האלגוריתם? נראה לי אני חושב שכן, אבל נראה לי שאפילו אני לא צריך, בשביל ההבנה אתה חייב לענות לך לזה, אבל מבחינת פורמלית, אני אמרתי שאני לא נפגע בחציון אם אני מוריד אותה כמות איברים משמאל ומימין, וזה מה שעשיתי כל פעם. כן, אני מבין, אוקיי. אבל מבחינת ההבנה הזה, כנראה זה בדיוק מה שקורה, כן? הרי חציון הוא נמצא איפשהו, וברור שאנחנו רוצים להגיע כמה שיותר קרוב אליו. להוריד משמאל ומימין, משמאל ומימין, וככה, כן. אם זה היה ממוין, אם היינו ממזגים את שני מערכים, אז זה היה טריוויאלי. אוקיי. עוד שאלות? מבחינת הזמן אנחנו בסדר. אז בואו
ננסה לממש את האלגוריתם. אז מן הסתם באלגוריתם הזה יש לי find median, כן? וכנראה יהיו שורות כאלה בהתחלה ממש, כן? אז יש לי, הנה יש לי L1, R1, L2, R2, ואז אני כנראה אני אכנס פה לאיזשהו while, מין while כזה, נכון? אז בוא נכתוב בינתיים true כזה. ואז בעצם אם יש לי if, סליחה, קייס ראשון זה כאילו יש לי איבר אחד בכל מערך. נגיד אפילו העבירו לי מההתחלה איבר אחד מכל מערך, אז בעצם אני עושה return, נכון? אני עושה return ממוצע של שני האיברים האלה. אם יש לי if case 2, זאת אומרת נשארו לי שני איברים בכל מערך, אז בעצם median 4 עוזר לי, וגם return, אז גם יוצא, אני גם יוצא מווייל, דרך אגב, אני עושה return, אז אני יוצא מווייל, גם מפונקציה, גם מווייל, אז אני יכול להשאיר פה while true. ומן הסתם יהיו לי פה עכשיו שורות של זה, נכון? הנה, הגדרתי אני מחשב את M1 ו-M2, כן? ועכשיו בוא נשים אותו ככה. בואו נשים את זה ככה. או שנשאיר את זה אפילו ככה, לא כל כך משנה. ואז יש לי את המשחק הזה, נכון? יש לי את המשחק הזה שהגדרנו אותו, ונראה לי שזה האלגוריתם שלנו, נכון? זה הסקיצה של מה שאנחנו צריכים לכתוב. אתה יכול מה זה להסביר שוב את הקייס כן, זה בדיוק השאלה שלי גם. הקייסים האלה, נכון? כן, אני רציתי לשאול את זה. אז אמרנו שאם יש לנו שני איברים בכל מערך, אז בעצם זה median 4. זה המקרים הקטנים ביותר, שיש לי מערך בגודל 1 פעמיים ומערך בגודל 2 פעמיים. זה מקרה קצה, נכון. מערך בגודל 1 ומערך בגודל 2. אז פה אני מחשב את השני איברים, אני עושה average של שני איברים, אם זה בכל אחד יש אחד, אז אני עושה average של שני איברים. וכאן אני יודע שאם נשאר, בכל אחד נשאר שני איברים, אז אני קורא למדיאן 4, אני עושה return. איך יכול לצאת לך שיש לך בשני מערכים רק אחד, כאילו רק מערך בגודל אחד? אומרים שאי אפשר, שלא יכולים לעשות את זה, בוא נראה. איפה יש לי, אני פה בממן. זה כאילו, הדרך היחידה כדי ששני המערכים שלך בסופו של דבר יהיו אחד ואחד, זה רק אם הם יתחילו אחד ואחד. נראה לי שכן, נראה לי שלפי האלגוריתם שלי, אני לא יכול להגיע למקרה, אני תמיד אגיע למקרה קצה של שניים. כן, נראה לי שאתה צודק. אבל כן, אתה יודע מה, אני כן מעדיף להשאיר את זה ככה, כן? כאילו יכול להיות מחוץ ללולה אפילו, לפני הווייל הוא צריך להיות המקרה הזה. כן, אני יכול להוציא אותו, אבל אתם יודעים מה, לא כל כך אכפת לי, אתם רוצים תוציאו את זה בפתרון שבסופו של דבר אתם מגישים את העבודה, אז אתם יכולים להוציא את זה החוץ. אני מסכים, בדרך האלגוריתם כנראה אני לא יכול להגיע למצב הזה, אז אני יכול להגיע למצב הזה רק מידיאן. אז נראה שזה האלגוריתם שלנו, נכון? זה הפתרון. מסכימים? כן. טוב, אז עכשיו אני מבקש מכם לכתוב את הפונקציה הזאת. לא פונקציה, את השורות, תנסו לכתוב את השורות האלה. זה לא נעים, כן? זה שורות לא נעימות. לא הייתי שמח לכתוב כל יום שורות כאלה. אבל בואו תנסו. בואו ניקח 5 דקות, זה לא פשוט. אבל אני מאוד מציע שממש תנסו, אפילו שלא תשלחו לי.
כי זה בעצם העיקר האינדקסים להתעסק וזה תרגול הכי טוב שיכול להיות כרגע. נשים את זה כאן. בהתחלה זה אמור להיות, לא, בהתחלה זה אמור להיות כאן. ועכשיו לזה אתה מחשב ממוצע, ממוצע של 5. דור, אתה שואל לי שסתם פתאום הפכת לזה. טוב. מה נשמע אנשים? תצביעו מי כן חושב, מי עוד רוצה איזה דקה שתיים, או מישהו שכן מתכוון לשלוח בצ'אט משהו? יש לי שאלה, בסוף נוכל להשתמש בפתרון הסופי כאילו בממן עצמו? כן.
טוב, אז אם אף אחד לא רוצה יותר זמן, אז בואו נתקדם, אבל אני מאוד מאוד מקווה שכן ניסיתם להתעסק כרגע עם האינדקסים ועם הדברים. אוקיי. אז עכשיו אני נותן לכם את השורות, ואז אחרי שהתעסקתם עם זה אולי קצת זה, אז גם דיברנו. בואו את זה נשים בצד, ככה, במקומו נשים שורות האלה. עכשיו התרגיל שלכם הבא, לנסות להבין, יופי, אני קיבלתי מיואב משהו. אז מצוין, יואב, אני לא הולך לבדוק את זה, כי מבחינתי הכי חשוב שניסית לעשות את זה. אז זאת אומרת, בראש שלך, כן, אתה באמת חושב על איך לעשות את זה, אוקיי? דרך אגב, ניסיתי. כן, דרך אגב, אתה לא יכול סתם לשים M1 ו-M2, כי אתה צריך להוריד כמות מסוימת של איברים. אבל בוא תראה בשורות, כן, תשווה את זה, פתרון שכרגע במסך לפתרון שלך. אבל תודה רבה ששלחת, ותודה רבה שכאילו עשית משהו, שניסית לעשות את זה, בסדר? כן, תודה. יופי, אז עכשיו, תרגיל הבא שלכם זה לנסות להבין את השורות פה, ולהבין שהן באמת עושות את מה שניסינו לעשות. בוא נשים את זה כאן אפילו ככה. send to front, ככה, אוקיי. הנה, אני נותן עוד, יש לנו עוד זמן, אז בואו ניקח עוד איזה 3 דקות. ותתעמקו, ממש תתעמקו. תנסו. אתה יכול לגלול טיפה שנוכל לראות את הדוגמה עם המספרים? ככה? כן, תודה. אז אתה תוכל להסביר גם את האלגוריתם? כאילו, אני מנסה לשקוע ב-elements to remove. כן, אז בואו באמת, בסדר, אז אני מקווה שעשיתם איזו עבודה מחשבתית. בואו נראה, זה לא יותר מדי קטן, אתם רואים את זה במסך? רואים. אוקיי, אם אף אחד לא אומר שום דבר אחר, אז אני מניח שרואים, אוקיי, בסדר. אז בואו תראו,
בואו נראה, בואו נלך לפי מה שכתוב פה. אז מצאתי M1 ו-M2, אז אני פה, נכון? אני פה. כאילו התחלתי, הנה, יש לי התחול של L1 R1, L2 R2, אז זה עשיתי, while נכנסתי, זה לא קייס הזה, זה לא קייס הזה, אז הנה הגעתי לשתי שורות האלה, אז M1, M2 שמתי, ועכשיו אני אומר elements to remove זה M1 מינוס L2, אז אני אומר בעצם, כמות ה-elements to remove זה 3 יהיה פה, נכון? M1 מינוס L1, דרך אגב, M1 תמיד יותר גדול מ-L2, אז זה בסדר, וקיבלתי פה 3, וזה נכון, כן? כי... דרך אגב, אני לא בודק פה אם זה מימין או משמאלה. למה אני לא בודק? כי בעצם אני יודע שהמערכים באותו גודל תמיד, הם היו באותו גודל בהתחלה, הבטיחו לי את זה בממן, וגם אחר כך אני מוריד אותה כמות אלמנטים מכל אחד, אז הם כל הזמן באותו גודל. אז הם באותו גודל, ועכשיו, אז התמונה הזאת היא סימטרית, אלא אם כן, עוד מעט נראה מתי זה פעם אחת לא סימטרי. אז בואו נראה. אז M1 מ-L1, אז אני פשוט מחשב, אני לא מוריד את אלה, אני מחשב שאני אצטרך להוריד 3. אוקיי, אז אני יודע שאני רוצה להוריד 3, אז עכשיו אני בעצם בודק מי מהם ימין או מי מהם שמאל, נכון? אז כאן רגע, אבל בתמונה... ספציפית במקרה הזה, אנחנו אמורים להוריד את 12, 13, 14 ולא את 1, 5, 10, אז רק בגלל שזה סימטרי אתה מרשה לעצמך לחשב את M1 ו-L1? אני אומר לא, אני אומר שזה elements to remove, אני רוצה לחשב כמה אלמנטים מותר לי להוריד. כאילו אם המערך הזה, הבנתי. כאילו אני גם עוד אם לא המערך הורדתי. היה עכשיו עם מספר זוגי של איברים, אז מספר האיברים שאני אוריד יהיה דווקא עם השמאל ולא עם הימין. בדיוק, עוד מעט נראה את זה. אז כרגע אני מחשב רק כמה אלמנטים אני רוצה להוריד. אז הנה, זה כמות האלמנטים שאני רוצה להוריד. אז חישבתי פה 3. עכשיו אני צריך להבין איזה אלמנטים אני מוריד, את אלה או את אלה, נכון? וזה בעצם, בשביל זה אני צריך להבין מי מהם ימני, מי מהם שמאלי. אז זה ימני, נכון? זאת אומרת, הוא יותר גדול מזה. הוא יותר גדול מ-11, גדול מ-2. 11 גדול מ-2, זה אומר שזה לא עובד, נכון? אנחנו נכנסים לכאן, במקרה כזה. אנחנו פה. תעקבו, אני יכול לטעות כמו שכל אחד יכול לטעות, כן? אז ממש תעקבו אחריי, כי אני גם בשיעורים טועה הרבה פעמים. אז עוד פעם, אז 11 גדול מ-2, אז הבדיקה הזאת לא קורית, פה זה false, אז אני הולך לפה. ואז בעצם אני אומר R1, אני רוצה להזיז שמאלה, נכון? יש פה מינוס 1, R1. ונראה לי שזה כן מה שרציתי לעשות, אני לפי האלגוריתם, אני רוצה להוריד את אלה, נכון? אני רוצה להוריד את אלה, אז בעצם זה נכון שאני מוריד ממנו 3. 1, 2, 3. ו-L2, כן, נראה לי, את אלה רציתי להוריד. אז נראה לי שאני באיף הנכון. אז את זה הולך לפה. זה הולך לכאן, פלוס L1, L2 פלוס שווה אלמנט סטרימו, וזה הולך לפה. סיימתי איטרציה, אז אני הולך עוד פעם לכאן, while, if case 1 לא, if case 2 לא, אוקיי, אז אני מחשב את אלמנטים אמצעים שלי. אז פה זה יהיה כאן, נכון? ואז כאן זה יהיה פה, ופה זה יהיה כאן, על 3, אז מצביעים על 5 ו3. עכשיו, הנה, אתם רואים שמצב הוא לא סימטרי, אבל כרגע אני מחשב כמות אלמנטים שאני רוצה להוריד. אז אני יודע עדיין שזה כמות אלמנטים שאני יכול להוריד. אני כאילו לא חייב פה איפים. לא חייב פה איפים, זה כמות אלמנטים שאני יכול להוריד. רק אחד. כאילו מימין יש לי 2 שיכולתי להוריד, אבל משמאל זה מה שקובע, ההבדל הזה, הפרש הזה. אז הבנתי שאני יכול... בגלל שאיך עובד ממוצע, אז תמיד ה-M1, ה-M תמיד יהיה לכיוון שמאל, ולכן ההפרש בין L1 ל-M1 תמיד יהיה הקטן ביותר, ולא
כאילו לא יצא לך שיהיה לך, שאתה בטעות תוריד 2, אפילו שאתה רק צריך להוריד 1. נכון. זה כאילו נראה שאני פה גם חייב if, אבל בפועל נראה שהגיוני, שאני צריך פה if, אבל בפועל לא צריך פה if, נכון? זה תמיד ככה. אז הבנתי שאני יכול להוריד אלמנט אחד, אז אוקיי, עכשיו אני בעצם רוצה להבין מאיזה כיוון. זה בדיקה האם זה אני שמאל או ימין. אז קודם נבין האם אני בשמאל וימין, מי מהם. זה ימין כרגע וזה שמאל, נכון? זה יותר 5 כי יותר גדול מ3, אז 5 עכשיו יותר גדול מ3, ואז אם אני אצטרך להוריד אחד מפה ואחד מכאן. זאת אומרת, את שני אלה אני אוריד. אני חייב להוריד את שני אלה. אז בואו נבדוק אם זה קורה. אז 5 גדול מ3. אז פה זה לא קורה, נכון? זה עוד פעם לא קורה. אז עוד פעם אני ב-else. אז אם אני ב-else, אז R1 מינוס שווה elements to remove. elements to remove כרגע אצלי 1. אז כן, נראה לי שכן, זה אני עושה מה שאני רוצה לעשות. הנה, אני מזיז את זה. ו-L2 אני מזיז פלוס 1. L2. כן, רציתי להוריד את 2 ו-10. 2 ו-11. אוקיי, סיימתי איטרציה, אז אני עוד פעם הולך. האם זה מקרה ראשון? לא. מקרה שני לא עדיין. אז אוקיי, אנחנו מציבים את אלה. אז זה נשאר במקום, וזה זז לכאן. זה מצביע על 4. אוקיי. ועוד פעם אני אומר כמה אלמנטים יש לי to remove. כמה אלמנטים יש לי to remove? 1. כן, אני יכול להוריד אלמנט אחד. אוקיי, בסדר, אני יכול להוריד אלמנט אחד. אז בואו נבדוק עכשיו מי מהם שמאל מימין. זה ימין עכשיו וזה שמאל. עדיין, אני כל פעם באותו, כאילו, עוד פעם זה ימין זה שמאל. אז עוד פעם אני ב-else. אז אני ב-else, אז זה R1. אוקיי, R1 אני מזיז אותו שמאלה, מינוס שווה. אז הנה מזיז אותו כאן. ו-L2 אני מזיז 1 ימינה, פלוס שווה זה 1 ימינה, אוקיי. אז אני מזיז L2 פה. אוקיי, סיימתי איטרציה, אז אני כאן, אני הולך לפה. האם זה קייס ראשון? לא. קייס שני? כן, זה קייס שני, כי נשאר לי כבר רק שני אלמנטים, נכון? סליחה, הזזתי את זה, אז נשאר לי 2 פה ו2 פה. אז יצאתי עם מידיאן. דרך אגב, בואו נבדוק שזה באמת מידיאן. בואו נבדוק, בואו נמיין אותם. 1, לא, זה מינוס 2, מינוס 1, 1, 1, עכשיו 2, 3, בואו נבדוק שלא טעיתי. מינוס 2, מינוס 1, 1, 1, 2, 3, 4 עכשיו, 5, 5, ועכשיו מה יש לי? 5, 5 פה, 10, 11, אוקיי, עכשיו, טוב, לא נכנס לי פה, 10, 11, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 אלמנטים יש פה, אז אני חייב להחזיר שביעי, נכון? 1, 2, 3, 4, 5, 6, שביעי. אז אני בעצם צריך להחזיר אלמנט הזה, נכון? לא ממוצע בין שביעי לשמיני? אנחנו... לא הבנתי אותך? לא צריך להחזיר ממוצע בין שביעי לשמיני, כי יש לך פה כמות זוגית. כן, כאילו אני מגדיר, אני צריך להוציא 4.5, אבל תראה, בממן כתוב לנו, אין לי סיכוי אפילו להחזיר את זה ככה. לא, כן, כתוב פה לעשות ממוצע ביניהם. עושים כאילו זה ועוד זה חלקי 2. נכון, אבל תראה מה אנחנו מחזירים פה. כן, לא, אני אומר, אבל תסתכל רגע בשורה מתחת להסבר, כתוב, אם שני מספרים במערך, למשל, הם 15 ו-18, אז לא מחזירים 15, מחזירים 16, כי זה כאילו 15 ועוד 18 חלקי 2. הבנתי אותך, כן, אז אתה צודק, כן. אבל נראה לי שמידיון 4 עושה לנו את זה. אוקיי?
נראה לי שמדיאן 4, הרי מידיאן 4 יקבל לנו, איזה מספרים הוא יקבל? 1, 5 ו-4, 5. לא, כן, 1, 5 ו-4, 5, ואז הוא ייתן לך 4 ו-5, כי הם האמצעים. תהיה לך 1, 4, 5, 5, ואז האמצעים זה 4 ו-5. עכשיו תראה, מוזר לי שבבדיקה אני הייתי מצפה שמידיאן 4 יקבל אלה באמצע, כן? 2, 3, 3, 4 ו-5, 5. אז או שאתה איפשהו, נראה לי באיזשהו, או לא, כי בבדיקה פשוט- טעיתי. לא, כי נראה לי פשוט בגלל שגם גם 3, גם 4 וגם 5 נמצאים על אותו מערך התחלתי, ולכן הם לא יכולים להיות כאילו ששלושתם יופיעו. כי- אוקיי. אז לרגע נבהלתי, כן? אתם יודעים מה, בשיעור הקודם או לפני שני שיעורים, אז עשיתי את הבדיקה ושכחתי לכתוב מספר אחד. ואז אני רואה שאני חייב להחזיר מספר אחר ממה שחישבנו באלגוריתם, אז נלחצתי לשנייה. אז פה אתה אומר, כן, מה שאתה אומר נראה הגיוני. גם עכשיו קצת נלחצתי שאני, כאילו כאן אני מצפה לקבל את אלה, ופה אני בעצם 1, 5 ו-4, 5. אני אחשוב על זה עוד טיפה. אבל נראה לי שמה שאתה אומר כרגע זה נראה הגיוני, הסבר שלך. טוב, אז נראה לי שסיימנו. שאלות שלכם. וכאילו איך אומרים? כאילו הדרך שלך לצאת מהלולאה זה לומר שכאשר ה-element to remove שווה ל-0, אז כאילו לצאת מהלולאה. אחד יותר נכון. או אחד, יש פה שני קייסים לצאת למלולה. אם כן. נשאר לי אלמנט אחד בכל מערך, או שני אלמנטים בכל מערך. דרך אגב, יכול להיות שצריך לבדוק פה האם הם שניהם ריקים. אני לא יודע, בממן אומרים לנו משהו, לא אומרים, אני לא זוכר. פתאום חשבתי על זה, עם כל מיני מקרי קצה מוזרים, אז יכול להיות שאם שניהם ריקים, אז... נראה לי הם אומרים שזה מלא בחיוביים ושלמים או משהו בסגנון, ואז כאילו אם זה ריקים אז זה לא יכול להיות חיובי. אתה אומר שאי אפשר שם שיהיו אפסים? טוב, יכול להיות, אני לא לא, זוכר. רשום שהם מלאים במספרים שלמים, זה לא יכול להיות. נגדיר פה מספר, שהם כאילו, אז אתם אומרים כתוב לך שהכוונה שהם למטה, לא... מודגש בשחור, של הכתבו שיטה. כאן, גם לי מערכים חד-ממדיים בגודל, מלאים ומספרים שלמים. טוב. יכול להיות שאני עדיין הייתי מכניס בדיקה אם זה ריקים, אבל זה כאילו, זה כזה סתם מקרה קצה כזה. עוד שאלות, אנשים? אז מה יהיה התנאי הבוליאני בתוך הווייל? הוא חייב להיות אבל- true, חייב להשאיר אותו true. ברור אני אומר- מה רשום שם. תראה, רשום פה true, true. פשוט true. עונה לך? כן. אוקיי. תכף מה שאתה יכול לעשות, אתה יכול לומר שכש-element to remove שווה ל-0, אז יוצא לך מלולאה ואז אתה לא תצטרך את שני הקייסים, כי בשני המקרים גם יש לך אלמנט אחד בכל מערך וגם יש לך שתי אלמנטים בכל מערך, זה יצא לך וזה גם יעבוד כאילו זה גם יוריד לך פונקציה אחת. הוא אומר, אתה נשמע טיפה מקוטע ואז פספסתי כמה מילים בהתחלה אבל לא הבנתי את השאלה. אתה יכול לחזור, אולי תתקרב למיקרופון או משהו. עכשיו יותר טוב? תנסה. אני אומר שבמקרה שיש לך מערך אחד, כאילו מערך עם כאילו שני מערכים שיש בהם רק משתנה, כאילו בגודל של אחד, אתה עדיין
אתה עדיין יכול לעשות את זה עם קייס 2, ולהשתמש בפונקציה של ארבעה מספרים, כי במקרה הזה L1 ו-R1 יהיו שווים שניהם אותו מספר, ו-L2 ו-R2 שניהם אותו מספר, ואז יהיה לך כאילו, נגיד 4 ו-5 למשל, ואז זה יחזיר לך, בכל מקרה זה יחזיר לך את הממוצע בין 4 ל-5. אז אתה כאילו מוריד לעצמך פה פונקציה אחת וקייס אחד. כן, אפשר לעשות ככה. זה לא משנה את האלגוריתם, נכון? סתם, פחות מקום, זה תופס פחות מקום בפחות. כן, אני אישית הייתי מעדיף את זה עדיין ככה, כי יותר ברור לי, הרי בקוד כן, יותר יותר ברור לי. וגם פה זה לא פונקציה, זה סתם כזה average של שני מספרים, אז לא יודע, אבל כן, ברור שמה שאתה אומר זה נכון. זאת אומרת, אני מסכים שמה שאתה אומר, כן, אפשר לעשות את זה. ואתה יכול לשלוח את מה שעשינו פה, השיעור בקבוצה או משהו? כן, ברור. אני בסוף שיעור תמיד בקבוצה שלנו, בקבוצה הזאת אני לא משתמש, ואז אני בסוף שיעור שולח את כל התמונות, אני שולח בקבוצה, ואני מאוד מציע היום בערב ומחר לעבור לתמונות, ולשחזר עבור כל תמונה כזאת, לחשוב מה דיברנו פה, מה היו הרעיונות, כן? בתור לשחזר, זה לא להגיד לעצמך אני זוכר מה היה פה, אלא ממש לשחזר, היום וגם מחר, ואז זה יתיישב הרבה יותר טוב, ובסוף תמונה האחרונה זה יהיה פתרון מלא. וגם אני אשלח לכם לינק לסורסים שיש שם את הפתרון, אבל אני מציע פחות להשתמש בזה, אלא לכתוב את זה, ממש לכתוב את זה במחשב, לא לקחת קופי פייסט. אני אשלח, אבל אני מציע לכם לכתוב את זה בעצמכם, כן? אוקיי. יש עוד שאלות? טוב, אז סיימנו. תודה רבה לכם על הזמן, ואני מקווה לראות אתכם גם. אני אעשה עוד שיעורים על ממן 14 בטוח. כאן, בטבלה, שם, איפה דרך שנכנסתם, אז בטח אני אעדכן את זה בכזה סוף שבוע, אני אעדכן את זה. וגם אני אשלח בקבוצה כרגיל, בקבוצה שלנו הגדולה. בסדר? תודה רבה רבה. תודה רבה. אוקיי. תודה. שבת שלום. ביי ביי. תודה, שבת תודה. שלום. ביי.